בחוץ לארץ, אחד אושר מטיבה, מזרון דושר, וחתקי ללדת כולם, מיילדת את מלדת עיסתה. כמרה כוח הול, כוח הול, אגר כוח לכל עולה, פרצקי, פרצב דייבל וכמב, אז הוא בחילות כולה, וואו, יאללה ככה זה יוואלי. ומה שאלה כבר, חמחת לב על המשטחה, לא עלייך נטוח כסתלי לטווה, מלאווה. וואלה ג'ואן להתחץ כל יום את היולדת, הקרק בין וואלה, הלווה בשליבה, הלווה הכבש, חמחקי מקליב עלי גל סוכר, בר החצי מהדרנווה, כפי עלי תדו יולדת, או יולדת נהנת כולהווה. ג'ואן פרסהווה, ג'ואן. כן, דוקה לטווח, כסרי, לטווח. מה נהיה במשטחה, מה נהיה לבעלי לחמסה מרמל בו.